שלום, אני נוסטרדמוס, זה שם מסך שחור, אל תיבהלו, הכל בסדר. אוקיי, אני כאן כדי להכריז על פתיחת התחרות. מי יפיל את המאסטר? נוסטרדמוס. אני קוסם כבר מעל 3 שנים, כמעט 4 שנים. אפשר לומר שאני יודע המון דברים. כי התחרות שלי היא בסגנון מי יפיל את המאסטר, כפי שהבנתם מהשם. זה יתנהל ככה. כל אחד מכם יכול לשלוח סרטון אחד ל-FXP, לפורום, בנושא תחביבים, טריקים וקסמים. התחרות תימשך שבוע מהתאריך 19 לנובמבר. חשבו לבד כמה יצא שבוע, אין לי כוח. 2012. בכל מקרה, התחרות תארך שבוע. כל אחד בשבוע הזה יכול לשלוח רק סרטון אחד בלבד. אז תחשבו טוב על מה אתם עושים. בסדר. עכשיו, מי שיראה לי קסם שאני כבר יודע ואין צורך לגלות, רק להראות את הקסם בלי לגלות. אם מישהו שולח לי קסם בפורום, הוא מלא קישור של סרטון או כל דרך אחרת להראות סרטון ב-FXP, אם אני מכיר את הטריק הזה, אז נפסלתם, לא נורא, אולי בפעם הבאה אם תהיה. אבל אם אני לא מכיר את הטריק הזה, שולח הסרטון יעבור לשלב הבא, לגמר. בגמר אותו דבר. הקוסמים או הקוסם שישלח או ישלחו לי קסמים שאני לא מכיר אותם יעלו לשלב הבא. אם יצא ויותר מקוסם אחד נבחר והראה לי קסמים שאני לא יודע בשלב הגמר, אז הם עולים לשלב האחרון. מי שראה לי קסם שאני כבר יודע פסול, אבל עדיין לא נורא. אחרי זה, המנצחים שהיו בגמר יראו קסם שאני אבחר איזה היה הכי יפה. הקסם הכי יפה ינצח. ואז, פשוט מאוד, מה שיקרה, המנצח יזכה להראות לי את הטריק הטוב ביותר שלו. יכול להיות בקלפים, במה, מנטליזם, טלפתיה, טלקינזיס, כל מה שאתם רוצים, זה לא משנה בכלל. כל מה שאתם רוצים, להראות לי את הקסם הכי טוב שלכם. חשוב שאני לא אדע את הטריק, ואני מדבר על מי שזכה, אוקיי? חשוב שהוא יראה לי טריק שאני לא יודע במה שהוא רוצה. ואז, אם אני לא מכיר את הטריק הזה, הוא זוכה בללמוד קסם חזק, מטורף, משוגע, שאם תעשו אותו נכון, תתאמנו כמה דקות, טוב, צוחק, לא כמה דקות, פשוט אם תתאמנו עליו, אף אחד אף פעם לא יעלה לכם על הטריק. ובנוסף, יישארו שעות נוספות בשביל לסגור את הפיות לכולם. אוקיי, אם אתם רוצים לשלוח לפורום FXP את הסרטון שלכם, אתם חייבים לשלוח אותו בכותרת מי יפיל את המאסטר, הקסם שלי. מובן? לא תשלחו ככה, אני לא אקבל את זה. להתראה. מזכיר שתחרות מתחילה רק ב-19 לנובמבר. במשך שבוע יימשך השלב הראשון, לאחר מכן הגמר, ולאחר מכן המנצחים. להתראות.